היי, שלום לכולם, מה שלומכם? היום אני מכין תבשיל אורז עם עגבניות ואפונה וחומוס. תבשיל שיוצא מן הכלל, עסיסי, טעים במזין. אז בואו יצטרפו להכנה. אוקיי, מתחילים בשלב החיתוכים. שני פצלים, חותכים אותם לפרוסות. אני חותך את הבור ואותו דבר אני אעשה גם עם הבצל השני, שהוא לא ירקו. סיימתי לחתוך את הבצלים, אני מניח אותם בצד לרגע, וכעת אני לוקח עגבניה בשלה וגם אותה חותך לקוביות קטנות. עכשיו באופן גס, לא צריך יותר מדי מדויק. כעת אני עובר לגז, לוקח סיר גודל בינוני, מדליק את האש, מוסיף 4 כפות שמן. אחר שהשמן יתחמם, אני מוסיף אליו את הבצל. מערבב קלות. ומביא אותו לעזבה. בינתיים תחממו לכם גם מים, בערך שני ליטר מים, נחמם להרתיח. אחר שהבצל יזיב אני מוסיף אליו כוס אחת של גרגרי חומוס מבושל של סנטרוס, וכוס אחת של גרגירי אפונה ירוקה. מערבב את זה ביחד, נותן לזה טיגון של 2-3 דקות. זה כבר נראה יפה, תודו. אחר 2-3 דקות, כאמור, אני מוסיף את העגבניה שחתכתי קודם. עכשיו נותן לה להתבשל יחד איתם. גם בערך 2 דקות. אחר 2 דקות. אני מוסיף כוס אחת של אורז ומערבב. שוב נותן לזה להתבשל ביחד ככה שתי דקות. בינתיים מרתיח שוב את המים שלי. כעת אני מוסיף על כל כוס של אורז או החומרים שהוספתי, אני מוסיף 2 כוסות מים, אז הוספתי, שמתי 3 כוסות, אז זה 6 כוסות של מים. כאמור, על כל כוס 2 כוסות מים.
וכנת אני מוסיף תבלינים, נוסיף כף אחת של פפריקה, כף קדושה, לא לקמץ, כפית של קורקום, חצי כפית של כמון, בערך חצי כפית עד כפית של מלח, לפי הטעם, תטעמו את זה, ופלפל שחור, נגיד רבע כפית, ואני מערבב את הכל. תראו איזה צבע יפה יש לזה. אני נותן לזה לרתוח. אם זה רתח, אני מעביר לאש קטנה ולהבה קטנה. מכסה. ונותן לזה ככה להתבשל בדיוק 20 דקות. אני אסיר פה. עשרים דקות חלפו, עברו להם. אני מכבה את הגז. נותן ערבוב קל לאורז. ומה שאני עושה עכשיו זה לוקח מגבת ומכסה את האורז ומשאיר את זה ככה בערך 20 דקות עד חצי שעה על מנת שעודפי הנוזלים יספגו במגבת ונקבל אורז מצוין. על פניו נראה לי ששמתי יותר מדי מים, כי היחס אמור להיות 1:2 ביחס לאורז, כי הוא סופח אליו מים. ייתכן שזה יותר מדי עבור המרכיבים האחרים, כלומר החומוס והאפונה, אבל בואו נראה אחרי כמה דקות מה המצב. ואכן לאחר כמה דקות הנוזלים נספגו. תראו כמה זה יפה וצבעוני. תיהנו מהאורז הזה, זו ארוחה טעימה ומזינה. שיהיה לכם בתיאבון, תודה ולהתראות.